הלו, בן אדם, לא צריך חכות למות בשביל להתוודות. צריך, איך אומר שלמה המלך, איך כתוב שם, אשרי איש, כתוב שם, אשרי איש ירא את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. אומרים חז"ל, אשרי איש ולא אחרי אישה, שוביניסט? איזה איש? איזה אשרי אדם, איזה איש? אומרים חז"ל, אשרי איש, בעודו איש, כשהוא עדיין בכוחו במותניו, לא שעושה תשובה שהולך למות. אומר רבנו יונה, אף על פי שתשובה מקובלת בכל זמן. אבל יש שלוש דרגות לתשובה. אחד שהוא כוחו במותניו והכל טוב והכל בסדר והוא חוזר בתשובה. יש אחד שחוזר בתשובה מחמת צרות ויסורים, אומר גם התשובה הזאת מקובלת. יש אחד שחוזר בתשובה דקה לפני שמת, וגם זה מקובל. אבל זה דרגות כבר יותר נמוכות. אבל כשאתה חוזר בתשובה בעודך איש, שכוחך במותניך כאתמול כן היום, יכול לעשות חברה כמו אתמול וגם היום, להמשיך בשטויות, יכול ליהנות ממנעמי העולם, לא! אני עוצר פה! איי, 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 איך הקדוש ברוך הוא משתבח באדם כזה. איזה גדולה המעלה של האיש הזה. איזה כוח, כוחות ותעצומות נפש. אני אסתכל כבר על בחורים ואני אומר, בון העולמים, איזה כוח יש לילדים האלה. איפה הם היו? איפה? כל אחד פה אתה יכול לכתוב עליו ספר. זה ספר תולדות אדם. כל בחור שאתם רואים פה, נראה דוס כזה. אח שלי הוא לא היה כזה דוס. הוא היה חילוני גמור, גמור, תרתי משמע. חורים בגרביים, חורים במכנסיים, חור בראש, חור בכיס, חור בבנק, כל המקום היה חורים. והיום תראה אותו, אתה מכיר, אתה מאמין שזאת יכול. תראה מה התורה עשתה ממנו, איזה בית חרושת לבני אדם, יופי יפית לבני אדם, הוא צריך חן בשפתותיך. המסכן ההוא שלא חזר בתשובה, עדיין בשטויות, אתה בא לחתונה, אחי וואי, אני עוד לכפר עליך, כל הכבוד לך, תאמיני, הלבן עליי, אני לא מסוגל לעשות את זה. אתה הולך לשירותים, אתה רואה את כולם שם מעושנים, שים העיניים שלי כמו צפרדע. מה אני אומר, אחי וואי, חילה, חילה, זה לא נעים לי, איפה אתה? אתה מסתכל על עצמך, אתה אומר, ברוך שפדן מבית האסורים הזה, תסתכל, מסכנים האלה.